של יער בין שיחים ופרחים. יש עיר שכל תושביה קרחים, או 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 זאת העיר, עיר הבלה ותושביה כולם. לא ראו צורת שערה מעולם, היא פשוט לא צמחה לא על ראש לא באף בקרחות הנשים בקרח הקף. מה לקרחות איזו עיר חינמית, נעימה נחמדה אבל לא המונית. יש גנים וכבישים, יש עצים מדרכות, אבל מה שחשוב